וכעת להרצאתה של פרופסור אביבה חלמיש, אביבה היסטוריונית ישראלית, פרופסור אמריטה באוניברסיטה הפתוחה, לשעבר נשיאת האגודה ללימודי ישראל. אביבה תדבר על ההעפלה בשנות ה-30, ממאבק פנים ציוני למאבק נגד בריטניה. אביבה, בבקשה. שלום לכם. אני גם רוצה להצטרף לתודות למקהלה שהיה ממש כשמן לעצמותינו, השירים, היה מאוד מלבב, כמובן גם מלווה בעצב, כמו השיר על ירושלים שכתב יוסף שריג, שנפל במלחמת יום הכיפורים, ואני מתארת לעצמי שכמו רבים, כמוני גם רבים פה באולם, זוכרים את ירושלים של זהב בפעם הראשונה, כשזה היה בפסטיבל הזמר 1967, ששמענו את זה עדיין רק ברדיו, כי עוד לא הייתה טלוויזיה. אוקיי, להגיד לכם את האמת, אני לא ידעתי לאיזה גובה ראיות אני נכנסת. וואלה, אתם רואים, אני נרגישה כמו מהאדומים שבאה לאצטדיון טדי במלחה. אז אני מקווה, עכשיו, מה יקרה אם אני אוריד את זה ככה? אז אחרי שאני שמעתי כאן את ההרצאות הקודמות, אני מתנצלת מראש אם על חלקן אני חולקת, במיוחד על פרשנות. אני רוצה להודות למיקי קורן על הסיפור המרגש, כשאתם יודעים שאני נוהגת, יש לי דרשות לכל שבוע, אם אתם רוצים, בנושא של ההפלה, ואחת מהן זה ההפלה, דרמה אנושית ומדינית. אי אפשר להבין את ההפלה בלי שני החלקים האלה. הפעם אני אדבר באמת יותר על החלק המדיני, אבל כמובן צריך תמיד לזכור את האנשים שעומדים מאחורי ההפלה, וגם אם אתם תשמעו בדברים שלי ביקורת על מארגני ההפלה במובנים מסוימים, זה חלילה וחס לא ביקורת על אותם אנשים שיצאו לדרך בתנאים לא תנאים. עכשיו בואו נתחיל מענייני מינוח. ההפלה היא עלייה בלתי לגלית, מאורגנת, במטרה להשיג יעד פוליטי סלש מדיני מעבר להבאת עוד מספר כזה או כזה של יהודים לארץ ישראל. עכשיו תראו, אני אומרת ככה, ההפלה היא אחד הערוצים של העלייה הבלתי לגלית. עכשיו בואו נדרש רגע למילה עלייה בלתי לגלית. יש כאן שעטנז, אנחנו אומרים עלייה, זה מילה עברית, שהיא המילה שמגדירה הגירה של יהודים לארץ ישראל, ואני לא אכנס כאן לוויכוח שיש לי עם כאלה שחושבים שצריך להבדיל בין עלייה לבין הגירה. מבחינתי, אני לא בודקת בציציותיו של אדם אם הוא בא מסיבות אידיאולוגיות או מסיבות כלכליות. המינוח העברי להגירה של יהודי לארץ ישראל זה עלייה. אבל אנחנו אומרים עלייה בלתי לגלית, שפה זה מילה לועזית. מדוע? זה לא שאנשים האלה לא ידעו עברית ולא אהבו את השפה העברית, אבל הם לא רצו להגיד עלייה בלתי חוקית. כי מבחינה ציונית, עלייה ובלתי חוקית זה סרטה דה סיטרה, אין דבר כזה. עלייה של יהודי לא יכולה להיות בלתי חוקית. לכן הם אומרים עלייה בלתי לגלית, שזה מרמז על כך שהיא בלתי לגלית בעיניהם של השלטונות. אתם איתי? אוקיי. עכשיו, תראו, היו כמה אפיקים לעלייה הבלתי לגלית. היה אפיק אחד של גניבת הגבולות, זאת אומרת התגנבות לתוך ארץ ישראל, בהתחלה בגבולות יבשתיים, ובעצם ההפלה היא הרחבה של גניבת הגבולות, אבל בדרך הים. דרך שנייה הייתה של תיירות, אנשים באו לארץ כתיירים ונשארו בארץ מעבר למועד שבו פקעה הוויזה שלהם. המקרה הכי ידוע זה הסיפור שהיה ב-1932 במכבייה, שבערך 5,000 אנשים שבאו כתיירים נשארו בארץ ישראל לצמיתות. והנתיב השלישי הוא נישואים פיקטיביים. אני בטוחה שכל אחד פה יש לו איזה סיפור משפחתי על נישואים פיקטיביים, אבל אני לא אכנס, תאריכו את ההתאפקות שלי לא לדבר על זה. עכשיו תראו, לא כל הסוגים של העלייה הבלתי לגלית מתאימים להגדרה של ההפלה, וכפי שפתחתי את דבריי, הייחוד של ההפלה לעומת נתיבים אחרים של עלייה בלתי לגלית זה שהמארגנים שלה לא הסתפקו בכניסתם של עוד כך וכך יהודים לארץ ישראל, שלא על פי חוקי השלטונות, אלא הם ייעדו להפלה מטרות מדיניות כלשהן. אם זה במישור הפנים ציוני, אם בחזית המאבק בשלטון הבריטי,
ואם כדי להשפיע על דעת הקהל בעולם בנושא של המאבק היהודי למען מדינה יהודית עצמאית ריבונית בארץ ישראל. ההפלה על פי ההגדרה הזו שלי החלה בשנת 1934. אני לא הרבה בפירוט הצד המעשי של ההפלה, אתם שמעתם על קטינה ואולי שמעתם על דברים אחרים, אני אדבר יותר על הדברים, באמת על הצד של ההתארגנות מה שעמד מאחורי ההפלה. אז ב-1934 התחילה ההפלה ש-350 מעפילים באונייה ולוס, שמארגן אותה תנועת החלוץ. מיד לאחר מכן באה אונייה נוספת, שנקרא אניאן, מארגן אותה ביתר, הרוויזיוניסטים. עכשיו, האונייה ולוס הצליחה לאחר קצת תמרונים, אתם יודעים, לפעמים כהיסטוריונים אנחנו קצת עושים אנלוגיות בדיעבד, אז היא קצת מזכירה את המסלול של אלטלנה, כי ולוס ניסתה להוריד בהתחלה את המעפילים באזור של כפר ויטקין, זה לא הצליח, אז הם הגיעו לאזור תל אביב, הורידו שם את המעפילים, שני מעפילים טבעו כבר במבצע הראשון של ההפלה, אבל המבצע הזה עצמו הצליח, כ-350 מעפילים הצליחו לרדת לחוף ולחמוק ולהתערבב בתוך היישוב. האונייה אניון התגלתה כבר בים, ובמהלך הורדת המעפילים הם נעצרו, חלקם גורשו, חלקם נעצרו לתקופה מסוימת. אפשר לומר שהמסע הזה הסתיים בכישלון. לאחר מכן היה המסע השני של ולוס. וכאן דוקטור חרובי עדיין נמצא, הוא דיבר על העניין מה הבריטים ידעו. תראו, הבריטים ידעו, אני חושב קצת פחות ממה שהוא אמר, אבל ישנה תופעה לכל אורך מבצעי ההפלה, שעושים איזשהו מבצע מוצלח, הבריטים רואים מה קורה והם נערכים לקראת הפעם הבאה. אז לאחר שוולוס הראשונה הצליחה, הוולוס השנייה, המסע השני של וולוס, זו אותה אונייה, כן, אני רוצה רק להבהיר, בתקופה שעליה אני מדברת, האוניות נקראו בשם הרשמי שלהם, כמו שהן רשומות במסמכי הלוידס בלונדון. רק לאחר 45 התחילו לתת לאוניות שמות עבריים, כן? האונייה שאני חקרתי את האקסודוס, יציאת אירופה התשה, זו האוניות אחרות. אבל אז קראו לאוניות בשמם המסחרי, ואותה אונייה הייתה עושה כמה וכמה סיבובים. למשל, הייתה אונייה פריטה שנסעה הלוך וחזור כמה פעמים. נדמה לי שגם אולי קטינה, אבל אני לא בטוחה בזה. בכל אופן, לאחר ההצלחה של ולוס הראשונה, הבריטים נערכו והם פשוט חסמו את דרכה. והאונייה הזו במשך חודשיים, היא הורידה כמה מעפילים והיא הייתה צריכה לחמוק, ובמשך חודשיים היא שוטטה בים, ובסופו של דבר הייתה צריכה להוריד את המעפילים חזרה ביוון ובאירופה, והמבצע הזה נכשל. ואז ההפלה נפסקה לשלוש שנים. עכשיו, כבר הפסקתי אותה, אבל אני רוצה לשאול עכשיו יחד אתכם, למה ההפלה התחילה ב-1934? מה נשתנה? כי 1934, העלייה בעלייה. אם ב-32 עלו 10,000 יהודים, ב-33, 30,000, ב-34 כבר 42,000. רק להשלים את התמונה, ב-35, 62,000. אז העלייה בעלייה, כלומר, לא הייתה סיבה לצאת במאבק נגד הבריטים, כי הבריטים אפשרו עלייה בממדים גדולים. ההפלה החלה, המסע של ולוס בארגון החלוץ החל בגלל שני שינויים שחלו בהרכב העולים. רק במילה אחת, אנשים יכלו אז לעלות לארץ בארבעה מסלולים. אם הם בעלי הון, יש להם לפחות 1,000 לירות סטרלינג, הם יכולים לעלות ללא הגבלה, להביא את בעל ההון, את אשתו ואת ילדיו הקטינים. זה מסלול אחד. מסלול שני זה אנשים שהם כלי קודש, אנשים שבאים להיות רבנים, חזנים, שוחטים וכן הלאה, קהילה מזמינה אותם וברור שיממנו את החזקתם. אפשרות שלישית, זה גם כלל סטודנטים. מסלול רביעי זה של קרובי משפחה. אבל המסלול שעליו יש הכי הרבה מחלוקת וויכוחים ומשמעות מבחינת היכולת של ההסתדרות הציונית לקבוע מי יעלה, זה מה שנקרא הקטגוריה C, בעלי הסרטיפיקטים. כלומר, אנשים שבאו לארץ כדי למצוא עבודה, היו צריכים להיות בין גיל 17 לגיל 35.
מה שקרה הוא שב-1932, מסיבות פוליטיות פנים ציוניות שהמחוגים לא מרשים לי להסביר אותן, התחילו לתת יותר ויותר סרטיפיקטים לאנשים שנקראו מעמד בינוני, בעלי מלאכה וכן הלאה, מה שאומר שנתנו פחות סרטיפיקטים לחלוצים. במקביל, מאז 1933, מאז שעלה היטלר לשלטון, הבריטים חייבו את הסוכנות היהודית, הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית לענייננו כאן זה היינו הך, לתת מספר גדל והולך של סרטיפיקטים ליהודי גרמניה. שורה תחתונה, פחות סרטיפיקטים לחלוצים בפולין. נוצר מצב שבהכשרות שישבו שם חלוצים, ישבו שם חודשים ושנים וחיכו לעלייה לארץ, מספר הסרטיפיקטים הלך ופחת, והיה חשש לדמורליזציה בקרב הציבור הזה. היה גם חשש שאם לא תהיה עלייה, באיזושהי תנועה של עלייה, הנוער אולי יתייאש מהציונות, אולי ילך לקומוניזם וכן הלאה. לכן, מתוך לחץ בהכשרות של פולין, החלה ההעפלה ב-1934. אני רוצה להדגיש שהראשיתה של ההעפלה לא נועדה להיות אמצעי למאבק בממשלה ובמדיניות ההגירה שלה, אלא מאבק פנים ציוני נגד ההנהגה הציונית, בין המפלגות הציוניות לבין עצמן, וגם בתוך מפאי פנימה, שתכף אני אסביר. עכשיו, ההנהגה, כלומר, ההנהלה של הסוכנות היהודית, שהייתה בעצם הממשלה של המדינה בדרך, התנגדה להעפלה. עכשיו, הבריטים עצרו אוניות, עצרו מעפילים, גירשו את המעפילים חזרה לארץ שממנה הם באו. הצעד הכי משמעותי וכואב שלהם היה שהם היו מנקים בחף את מספר המעפילים ממספר הרישיונות שהם התכוונו לתת. ולפעמים אפילו עשו הערכת יתר, הם חשבו שהגיעו יותר מעפילים ממה שהגיעו באמת. שורה תחתונה, בעצם המעפילים פגעו ביכולתם של אחרים לעלות לארץ, ויותר מזה, זה במידה רבה השמיט מידי ההנהגה את היכולת לבחור את העולים. ונוסף לכך, תראו, ההנהגה הציונית באותה תקופה, אנחנו מדברים על חברה וולונטרית, לא מדינה שיש לה סמכויות ויכולת אכיפה. מה היה הכוח של ההנהגה הציונית? היו לה תקציבים, היא הייתה יכולה להקצות קרקעות ולחלק סרטיפיקטים. העלייה הבלתי לגלית, ההפלה, שבעצם הביאה להקטנת מספר הרישיונות שניתנו לסוכנות היהודית כדי לחלק לציבור, בעצם פגעה באחד ממקורות סמכותה של ההנהגה הציונית. בנוסף לכך, ההנהגה חששה שהעלייה הבלתי לגלית תגרום לשיבוש ולקלקול היחסים עם השלטונות. אתם צריכים לזכור שעד 1937, או למעשה עד 1939, לא יודעת על שם מי זה מקדונלד פה, אבל הספר הלבן של מאי 1939 זכו בתור הספר הלבן של מקדונלד, אבל עד אז בעצם הממשלה הבריטית עבדה בשיתוף פעולה עם ההנהגה הציונית, ובעצם הממשלה הייתה מסגרת משוחחת שאפשרה לבית הלאומי לצמוח, היא בעצם אפשרה לעלות לארץ יותר אנשים ממה שאפשר היה להעריך מבחינת יכולת הקליטה הכלכלית. והיה חשש שהעלייה הבלתי לגלית תשבש את היחסים בין ההנהגה לבין הממשלה, ממשלת המנדט, ובעצם תגרום לנטילת סמכויות מההנהגה, והייתי אומרת סיכול בחף דגושה של מה שבעצם ההנהגה רצתה לעשות, ליצור רוב יהודי בארץ ישראל, זה כאן משחק מילים, ליצור רוב יהודי בארץ ישראל שיאפשר להגיע לריבונות יהודית. אתם חושבים שאולי זה חלומות באספמיה, אבל ב-1937, שהייתה פה ועדת פיל, הם אמרו ככה, ב-35 עלו לארץ יותר מ-60 אלף יהודים. אם ככה זה יימשך, אז תוך 10 שנים יהיה שוויון בין יהודים לערבים, יהיה שוויון ואחר כך רוב, ואז תהיה אולי מדינה. על כל פנים, ההפלה נפסקה ב-1934, והסיבות להפסקה זה הכישלון של המסע השני של ולוס והסיפור של אניון. אני רצה כי אני רואה שם בחוגים, אני לא אבקש בקשיש זמן, בבקשה? אז אנחנו צריכים להגיע עד מלחמת העולם השנייה. אז הכישלון של ולוס,
העובדה שהעלייה במספרים נסקה עד 35, ואז ב-35 התחיל משבר כלכלי בארץ, המרד הערבי דרך אגב, לא הגדול, אל תגידו המרד הערבי הגדול על מה שקרה פה בין 36-30, המרד הערבי הגדול היה ב-1916 עם השריף חוסיין שהיה אמור לשתף פעולה עם הבריטים נגד העות'מאנים, אז היה המרד הערבי המאורעות כמו שקראו להם כאן, וזה לא אפשר, לא הייתה הצדקה ויכולת לנהל עלייה בלתי לגלית. היא התחדשה ב-37, למה? קודם כל התחילו בכך הפעם הרוויזיוניסטים. תזכרו שב-1935 הרוויזיוניסטים בהנהגתו של ז'בוטינסקי עזבו את ההסתדרות הציונית והקימו להם הסתדרות ציונית משלהם, ההסתדרות הציונית החדשה. הרוויזיוניסטים טענו לכל אורך הדרך שמקפחים אותם בסרטיפיקטים, זה נכון, אבל לא רק אותם קיפחו, קיפחו את כולם. המצב הוא, אתם צריכים להבין, ישנה עוגה שאפו אותה הבריטים, היא לא גדולה, וההנהגה צריכה לחלק אותה. אז מכיוון שאנחנו מדברים על ארגון שהכל הולך לפי מפתח מפלגתי, אז גם הסרטיפיקטים חולקו לפי מפתח מפלגתי, ובסך הכל מספר הרישיונות היה קטן לעומת מספר הדורשים, הביקוש היה הרבה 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 יותר גדול מאשר ההיצע. בבקשה? 1,500 לא, אז אנחנו מדברים על אחרי 45. המספרים השתנו, תראי, כל חצי שנה הבריטים נתנו כמות מסוימת של רישיונות. מן פדליקה, אנחנו מדברים עכשיו על עד מלחמת העולם השנייה, וה-1500 זה התחיל ב-45, אז בואו נעשה סדר בדברים. אוקיי, עכשיו, הסיפור הוא כזה, קיפחו את הרוויזיוניסטים, קיפחו גם את השומר הצעיר, קיפחו גם את הדתיים, מי שבאמת שלט בעיקר זה היה מפאי שהייתה מפלגת השלטון, אבל תזכרו שבסך הכל מדובר בפירורים. אני נתתי לפני שבוע הרצאה על העלייה מפולין, אמרתי חבר'ה תשמעו, בפולין היו יותר מ3 מיליון יהודים. העלייה בשנות ה-30 הייתה בממוצע 11,000 אנשים מפולין בשנה. זה קצה של הקצה, זה אפילו לא הדביק את הריבוי הטבעי של היהודים בפולין. כלומר, אנחנו מדברים על תופעה שהיא נורא מרכזית בתולדות עמנו, אבל מבחינה מספרית, המספרים הם קטנים עד כדי כאב. וכל הסיפור של הכיפוח, ואני אתייחס לזה גם לקראת הסוף, נובע מכך שאנחנו היום יודעים מה היה מר גורלם של אלה שלא עלו. אנשים אז לא ידעו, הם לא ראו את כדור הבדולח, לא יכלו, אבל אפילו הם ידעו. מה יכלו לעשות? היו צריכים את הרישיונות האלה לחלק באיזושהי צורה, וברור שזה ממש אין הקומץ מסביע את הארי. על כל פנים, מבחינת הרוויזיוניסטים, כשהם התחילו את ההפלה, המניעים שלהם היו כלפי חוץ, בעיקר העניין של הכיפוח, אבל באופן יסודי, מתוך רצון לערער על סמכותה של ההנהגה הציונית, ורצון להקים הסתדרות ציונית אחרת. במקום קרן קיימת, הם הקימו את קרן תל חי, ובמקום ההסתדרות הכללית הם הקימו את ההסתדרות הלאומית, וגם עשו לעצמם מסלול ההפלה נפרד. והתחילו בכך הרוויזיוניסטים, כמובן בראש ובראשונה צריך לזכור את עליית אף על פי, ומי שהמשיך אחריהם זה היה החלוץ שבראשותו של הקיבוץ המאוחד, שהמניעים שלו היו בכך שהיה צמצום דרסטי במספר הסרטיפיקטים. אני עצרתי ב-35, אמרתי 62,000 איש, ב-36 כבר היו 30,000. ב-37 עלו לארץ בקושי 10,000 אנשים. במספר הסרטיפיקטים באמת היה קטנטן, והמאבק נעשה יותר ויותר חריף, ממש מאבק בדיעבד אנחנו יכולים להגיד מאבק לחיים ולמוות. גם, עכשיו בנוסף לכך היה מאבק בתוך מפאי, סביב נושא החלוקה. הייתה כאן ועדת פיל, ועדת פיל הציעה לחלק את ארץ ישראל למדינה יהודית ולאזור ערבי שהסתפח לעבר הירדן, והנהגת מפאי תמכה בכך, והקיבוץ המאוחד בהנהגת טבנקין התנגדו, וההפלה הזה היה חלק ממאבק פוליטי פנים מפאיניקי על יותר ויותר אנשים שיעלו לארץ מכאן או מכאן. ב-37 ההנהגה התנגדה בדיוק מאותן סיבות שב-34, בנוסף לכך החשש שההפלה תגרום לכך
שהבריטים יוותרו על הרעיון להקים מדינה יהודית. יגידו, אתם עושים אתם מה שאתם רוצים, אנחנו רוצים ללכת איתכם לקראת הקמת מדינה יהודית. אז חששו שלהפלה יהיה השפעה על המהלך המדיני החשוב ביותר באותה תקופה. עכשיו, כדי להדגים לכם את הסיבות לחידוש ההפלה ועל הדילמה של ההנהגה, אני רוצה לקרוא לכם קטע מתוך זיכרונות שכתב אחד מפעילי ההפלה ערב הפלגת האונייה פוסידון. זו האונייה הראשונה שהקיבוץ המאוחד ארגן בגל השני של ההפלה, כלומר ב-37. אז אומר ככה, כותב זאב שין, שהיה מראשי הקיבוץ המאוחד ומראשי, אחר כך מראשי המוסד לעלייה בית. אני נפגש עם שאול מאירוב, לימים היה אביגור, שהיה אחר כך ראש המוסד, מגולה לפניו את הפרשה מבחינת צורכי חלוץ, אינני מעלה צורכי מדיני, מלחמה פוליטית ציונית, ולא שאלת פליטים. אני מדבר רק על הצלת תנועת החלוץ. הוא הבין לי בנקודה זאת, הוא פסק, תשמעו, זה עברית כזו של שנות ה-30, הוא פסק את פסוקו. לא רק בגלל זה, כדאי וכדאי. אם כבר התחלתם, על אחת כמה וכמה. אותו יום, זה שאול מאירוב, כן? אותו יום נפגשתי גם עם כמה חברים אחרים, מרגיש שאני מביא מעין בשורה. כבר עייפו מהוויכוח על החלוקה. המאורעות, המרד הערבי, נמשכים, נהרגים ונהרסים, היישוב מגלה אומנם כוח התגוננות, ולמה רבה החשיבות הנודעת להבלטת כוח זה דווקא בימים אלה, כלומר הכוח של העלייה. לפני ההליכה אל בן גוריון, אנחנו מדברים על פגישה שהייתה ב-15 בנובמבר 1937, אחזתני מעין קדחת. מסתבר, אם הוא יגיד לאו, לא יקום דבר. ככלות הכל, אין אנו מבקשים לעשות זאת למורת רצונו. אני פותח בהסבר העניין, מספר אל החלוץ על ההכרח בעלייה כעת, אינני מדבר לא על ארץ ישראל ולא על בחינות אחרות, מציג את עצמי כאיש החלוץ שגמר עומר לעשות זאת. כאן פרץ ויכוח. מסביר הוא, בן גוריון, באותות ובמופתים, כמה נזק עתיד דבר זה לגרום לנו ולעלייה. הרהבתי עוז להתווכח. אולי פסקתי כמה פסוקים שלא הייתי צריך להשמיעם. אולי מעליהם פרצו. לא אני אמרתי. אתם רואים כמה שזה אש עצור בעצמותיו הנושא הזה. אמרתי כי על עלייה בית איננו רואים צורך בהחלטה. הוא ראה בתשובה זו חוצפה. חוצפה יתרה מצידי. חזרתי ושאלתיו, האם בתקופת העלייה השלישית שאלו המתפרצים לעלות בכל הדרכים את פי ועד הצירים? ייתכן שוועד הצירים היה אומר לאו, אבל תנועת החלוץ לא יכולה הייתה אלא לקום ולעלות. מדבריי הראשונים, כנראה בן גוריון לא הסיק שאני מדבר כבר על דבר שהוא בגדר עובדה. משנודע לו שאנשים כבר בלב ים, קפץ כארי ואמר, הוא יתבע אותי לבירור חברים. אולם אחרי רגע צנח בקורסתו וקם ואמר, אז מה אתה רוצה ממני? אני אומר לו, באתי להגיד לך שהנה את הדברים אנחנו עושים. ואנחנו רוצים שאתם בארץ תעשו הכל בכדי להעלות את הבאים בשלום. הוא התרומם כרוח מקורסתו וקרא, אותו לילה שהם יגיעו לחופי הארץ, תבואו ותאירו אותי משנתי, ואני הולך ראשון לעזור לכם. שעה שיהודי מגיע לחוף הארץ, כשר הוא בעיניי וחמור כיהודי שהגיע בעלייה רגילה. מי שיצא, יצא. אולם להבא, לא. רוצים אתם בירור? נברר ונחליט על הכל. לא יעשו דברים כאלה בלי החלטה. זאת העמדה של בן גוריון, העמדה של ההנהגה, אנחנו בסוף 1937. אנחנו רצים שנה קדימה. מה היה נקודת המפנה שהפכה את המאבק, את ההפלה ממאבק פנים ציוני, הייתי אומרת, לכלי למאבק נגד הבריטים ולמען הקמת מדינה יהודית? נקודת המפנה הייתה בשתי יממות, שלפעמים ההיסטוריה מצרפת שני אירועים בסמיכות שאין להם קשר כביכול, אבל יש להם השפעה דומה. נקודת המפנה 19 בנובמבר 1938. שני אירועים קרו. ליל הבדולח. מתברר שהסכנה ליהודי גרמניה היא סכנה ממשית, לא רק רדיפות כלכליות וכן הלאה, ממש סכנת חיים. הדבר השני, פרסום דוח הוועדה שנקראה ועדת וודהד, ראש עץ, ועדת החלוקה,
שבעצם הורידה מעל הפרק את האפשרות, את הרעיון ואת המחשבה ואת החזון להקים מדינה יהודית בתוך פרק זמן הנראה לעין. ולכן כל ההסתכלות הייתה שונה. בן גוריון הוביל אז מאותה נקודת זמן מהלך של ציונות לוחמת. קורא לזה מרד העלייה. לא מלחמה על העלייה, אלא מלחמה על ידי העלייה. העלייה, ההפלה, הופכת להיות אמצעי, סיסמה מגייסת, כשהמטרה היא ליצור קשר בין מצוקת היהודים באירופה לבין הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. הבהתליה, הדרך להציל את היהודים באירופה היא להקים מדינה, והדרך ליצור כאן רוב כדי שיצדיק הקמת מדינה הוא הבאת יהודים מאירופה לארץ ישראל. אנחנו רואים לכל אורך הדרך שאחד ממאפייני ההפלה הוא מה שאני קוראת נעשה ונשמע. לא נעשה בניגוד לנשמע, או זמן פציעות גם, לא נעשה בניגוד לנשמע, יהיה בסדר, אלא קודם כל עושים דברים, מכינים את הכלים אפילו בניגוד לעמדת ההנהגה. אבל בסופו של דבר ההנהגה מאמצת את הכלים האלה, ואנחנו רואים כיצד בשלהי 1938, בעצם הנהגת ההסתדרות הציונית, הסוכנות היהודית, מלאימה את ההפלה והופכת את ההפלה למכשיר מדיני בידי ההנהגה הציונית. לא במאבק פנים ציוני, אלא מאבק חיצוני. ואז בסוף 1938 הוקם המוסד לעלייה ב'. עכשיו, בזמן הקצר שיש לי, אני רק רוצה קצת מושגים. אמרנו שאת הגל השני פתחו הרוויזיוניסטים, ובעצם אני לא רוצה להכביר יותר מדי במספרים, אבל בסך הכל בשנים 1937-39 עד פרוץ המלחמה הגיעו כ-20 אלף מעפילים, שהם היו כמחצית ממספר העולים הלגליים. זאת אומרת, שליש היו מעפילים ושני שלישים היו עולים לגליים. ויותר ממחצית המעפילים באותו גל שני הגיעו באוניות שארגנו הרוויזיוניסטים, או התנועה הרוויזיוניסטית עצמה, או הזכרתי את עליית אף על פי ועוד עליות, כולל קטינה, ועסקנים של התנועה הרוויזיוניסטית שפרשו ועסקו בכך בין היתר בשביל רווח כספי. בערך 5,300 הגיעו בהפלגות שארגנו גופים שקשורים לתנועת העבודה, החלוץ, הקיבוץ המאוחד, המוסד לעלייה ב', ועוד כ-3,000 באו בהפלגות שארגנו גורמים פרטיים וציבוריים שעשו את זה מטעמים עסקיים. עכשיו, אני מתנצלת אם אני שוברת כאן מיתוסים, גם שאמרתי בהתחלה שזה לא היה מאבק נגד הבריטים, אלא מאבק פנים ציוני. עכשיו אני אומרת דבר שני, ההפלה לא הגדילה את מספר העולים לארץ, בגלל המדיניות הבריטית של ניקוי מספר המעפילים מהרישיונות. בעצם אפשר לומר, זה נהנה, ובניגוד להמשך של הפתגם, וזה חסר. אנשים שהם ישבו בהכשרות, או חיכו בתור, ועמדו בתור במשרדים הארץ ישראלים לקבל סרטיפיקטים, המעפילים עקפו אותם והשאירו אותם באירופה והם עלו. השיבוש, זה היה לא רק שיבוש של העלייה העובדת, אלא גם, עוד הסבר היסטורי קצר, כשהבריטים הציעו לחלק את הארץ ולהקים מדינה יהודית, בחלק ממנה הם אמרו, אם זה לא יהיה, ובכל מקרה בינתיים, אנחנו מגבילים את העלייה ל-12,000 איש בשנה. בעלי הון, עובדים, קרובים, כולם, 12,000 בכלל. מה שאומר שבאמצעות ההפלה עלו אנשים, בעצם חסרי אמצעים שבאו לעבוד, לא על חשבון אחרים שרצו לעבוד, אלא על חשבון בעלי הון, שאם הם היו באים לארץ, הם היו מביאים כסף, משקיעים אותו ויוצרים מקומות עבודה לעולים נוספים. אני מקווה שאתם עוקבים אחריי באקספרס הזה שאני הולכת, עושה אותו.
אז אני לא שאין לי עוד מה להגיד, אבל אני אסיים בכך שההפלה מאז סוף 38 היא צוברת תאוצה, במיוחד אחרי הספר הלבן של מאי 1939 שהגביל את מספרה, אמרו במשך 5 השנים הבאות יעלו 75,000 יהודים, זאת אומרת 15,000 בשנה, וזהו, בזה תיגמר העלייה בכלל. ההפלה צוברת תאוצה גם בגלל המצב שהולך ומחמיר באירופה. המוסד שהקמנו אותו לא מזמן הפך להיות ביולי 39 חלק מן ההגנה, ובדיוק אז שהתנופה הולכת וגדלה, פונקט, אז פרצה מלחמת העולם השנייה, ואומרים שהיריות הראשונות שהבריטים ירו במלחמה, זה היה באחד בספטמבר על האונייה פריטה שעמדה מול חופי תל אביב, מול פחות או יותר רחבת הרברט סמואל. אני רק אסיים בכך שכשאני מדברת על ההפלה, אני אומרת כמו בצבא, ההפלה נחלקת לשלושה חלקים. הפרק שלפני מלחמת העולם השנייה, כלומר התקופה שעליה דיברנו, התקופה של המלחמה והתקופה שלאחר מלחמת העולם השנייה, שזו התקופה הקלאסית של ההפלה. מה שאני רוצה לומר הוא שההפלה כמנוף להקמת מדינה יהודית, שזה היה האופי של ההפלה אחרי 45, בעצם התשתיות הונחו כבר בתקופה שלנו, זו שדיברנו עליה, קשרים, מיומנויות, אנשים, רשתות וכן הלאה, ובסופו של דבר, לאחר שהסתיימה המלחמה, מה שנעשה בשנות ה-30, בהתחלה, בניגוד לרצונה של ההנהגה, ולאחר מכן, בהסכמתה ובעידודה, היה במידה רבה אחד המכשירים שאפשרו לנהל את המאבק אחרי 45 להקמת מדינה יהודית. ואסיים רק בכך שהסיפור הוא בסופו של דבר סיפור טרגי, מפני שעם ההפלה ובלי ההפלה, בסופו של דבר אירופה סגרה ליהודים, והיכולת של היהודים לצאת לארץ ישראל וליעדים אחרים הלכה ופחתה בשנות ה-30, והסיפור בסופו של דבר, הסוף הטרגי, ידוע לכולנו ומעציב את כולנו. תודה.